בטח שמעתם על פרשת הפריצה על החנות הדגל החדשה של נייקי בדיזנגוף סנטר, ועל השם שחוזר ועולה בכל אזכור של הפרשה, הכדורגלן בן סהר. הלכנו לבקר את בן בביתו כדי לנסות ולהבין אחת ולתמיד האם יש לו קשר לאירוע. בסדר, מה קורה? בואו תיכנסו חבר'ה, בואו. תודה רבה. בואו תרגישו בבית. נו בן, אז כן. מה יש לך להגיד על השמועות שרצות במדינה? השמועות? תשמע אחי, אין לי מושג על מה אתה מדבר. מושג על מה אני מדבר? שמע, כל המדינה רואה אותך מחוץ לחנות של נייקי, אמצע הלילה. כן, האמת שגם אני ראיתי את זה. תשמע, אני חושב שהוא בכלל לא דומה לי הבחור הזה. לא דומה לך? בן, זה אתה פה. לא, אחי, הוא לא דומה לי, והאמת שזה די מעליב שאתם חושבים שהוא דומה לי. שמע בן, זה לא נראה טוב, בוא... שמע, אתם כבר הצוות צילום החמישי שמגיע אליי לפה, אני אומר לכם, זה לא אני, אתם באים אליי הביתה, ואני לא יודע מה להגיד לכם. שמע, אני מאוד מאוד מצטער, אני מאוד מאחר עכשיו לאימון. אין לי מה להגיד לך יותר, זה לא אני. תשמע, אין לי מושג מאיפה זה בא.